המדרש בילקוי שימויני בפרשת אמור. שואל המדרש שאלה, למה הסמיכה התורה את חג הסוכות ליום הכיפורים? לפני שניגש להביא את התירוץ של המדרש, אני רוצה להסביר את המדרש הזה דרך מדרש אחר. במדרש ילקוט שימויני פרשס פינחוס אומר המדרש, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודש הקיץ מויד. התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית הייתה שבכל חודש וחודש מחודשי הקיץ יהיה חג. אני אומר את הנוסח של המדרש על פי ההסבר של החידו. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. נשמע מוזר, מה פתאום 17 בתמוז יום הזיכרון, אבל לא כתוב ראש השונה, כתוב יום הזיכרון. ותשבוב היה אמור להיות יום הכיפורים, ותתוו באלול היה אמור להיות סוכס, ושמיני עצרת היה אמור להיות בתשרי. זה היה התוכנית המקורית. כיוון שחוטו ישראל בעגל, עם ישראל חטא בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. א' בתשרי יום הזיכרון, י' בתשרי יום הכיפורים, ותתוו בתשרי סוכס. אלה הדברים שאומר המדרש. ראיות לזה, יש ראיות מכמה וכמה מקומות. הראיה הכי טובה זה פסוק בתורה. פסוקים בתורה שתומכים בדברי המדרש הזה. תסתכלו בתורה בפרשת משפוטים, כותבת התורה על חג הסוכות, חג הסוכות בצאת השנה. תפתחו את הפסוקים שנקרא בשבת פרשת קיטיסו, כותבת התורה חג הסוכות תקופה שונו. אומר רש"י, תקופה שונו, תחילה שונו. אז תחליט, זה סוכה זה בצייס השונו, או סוכה זה בתחיל השונו. התשובה היא שבפרשת משפוטים זה היה עוד לפני חטא העגל. אז חג הסוכות היה בצייס השונו, כי התאריך היה תתוו בחודש אלול. אחרי חטא העגל בפרשת קיטיסו, אז מגיע חג הסוכות בתחיל השונו. פסוקים מפורשים בתורה, אחרת אין לך הסבר לפסוקים האלה. למה בפרשת משפוטים זה נמצא בסוף השנה? ובפרשת קיטיסו זה נמצא בתחילת השנה. מה ההסבר? זה ההסבר, זה המדרש. ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מויד, וכיוון שחטאו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לשישרי. זה מה שכתוב. ישנו ספר נפלא שנקרא זאב יטרף. הספר זאב יטרף מחבר הספר הרב זאב הוברמן. זכר צדיק קודש לברוכה. היה גר בלייקווד בארצות הברית. נפטר לפני כמה שנים. יש לו 5 חומשי תורה, זאב יטרף, יש 2 נוספים שנקרא עיונים בפרשה, יש לו בערך 10 או 12 כרכים על המוידים, 2 על ראש חודש, 2 על תהילים, 2 על משלי, יש ארבון חומר, ספרים מאוד עמוקים במחשובה. יש לו ספר על תשבוב, 400 וכמה עמודים רק על תשבוב, אין שם סיפור אחד, מי שמחפש סיפורים וקצת ציורים, אין שם. הספר הזה מתחילתו ועד סופו להיכנס לעומק של תשבוב, עם כל העומק, מה מונח בתשבוב. טוב. באחד המאמרים שלו שמה, הוא שואל שאלה מאוד יפה. אנחנו יודעים שמבין 4 התעניות החמורות ביותר שיש לנו, התענית החמורה ביותר היא תשבוב. מתחילה מהערב עם כל העינויים, 5 העינויים שישנם, זה התענית החמורה ביותר. אבל לעומת זה, כותב הספר אבו דרהם, שלחאורי התענית החמורה ביותר היא לא תשבו, היא עשורו בטייבס. למה עשורו בטייבס? בגלל שכל תענית אפשר להזיז אותה, אפשר לנייד אותה. אם 17 בתמוז חל בשבת, נדחה לראשון. 9 באב חל בשבת, עובר לראשון. צום גדליה, ודאי עובר ליום ראשון. התענית היחידה שלא ניתנת להזזה, זה עשורו בטייבס. אם הוא חל ביום שישי, מתענים ביום שישי.
אברהם אומר שגם אם הוא חל בשבת, מתענים בו בשבת. כך כותב רבי דוד אברהם. ההלכה, כולנו יודעים שעכשיו זה לא חל בשבת, אבל זה חל ביום שישי, אחת לכמה שנים, ונכנסים לשבת מעונים. למה? הוא אומר פשוט מאוד, כי נאמר על התענית הזאת, בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה, שמח מלך בבל על ירושלים. איפה שכתוב בעצם היום הזה, כמו ביום הכיפורים, בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, נאמר בעצם היום הזה, אז מתענים גם ביום שישי וגם בשבת, כך אומר אברהם. עכשיו זה לא יוצא בשבת, אז מתענים ביום שישי. שואל הספר זאב יתרב, שאלה עצומה, לשיט עשה אברהם, שהתענית הזאת היא התענית הכי חמורה, כי אי אפשר לנייד אותה, אז למה אין בתענית הזאת את כל חומרי יום הכיפורים? תשים בתענית הזאת, שהתענית הזאת תתחיל מהערב, והתענית הזאת יהיה בה גם את חמישה העינויים של איסור סיכה ורחיצה ונעילת הסנדל, כל העינויים שישנם. למה נשאר רק איסור אכילה ושתייה בעשור או בטבת? אומר הספר זאב יתרף, רעיון כל כך יפה לאור המדרש הזה. למעשה הוא אומר, גם חמשת העינויים לא היו צריכים להיות ביום כיפר. לא היו צריכים להיות גם בשיחה בתשבו. רק למה נשאירו לנו בתשבו את חמשת העינויים? כי במקור, תשעה באב, היה אמור להיות יום כיפור. היות והתוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא, שתשעה באב יהיה יום כיפור, אז ביום הכיפורים המקורי השאירו לנו את חמישה העינויים. זה אני התשבו, אבל השאירו לנו את חמישה העינויים. והוא מביא מדרש, המדרש נמצא באיכו. אומר המדרש, אילו זכיתם, הייתם קוראים היום, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם, עכשיו שלא זכיתם, תקראו בתורה, כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. יוצא שהמקור היום הזה היה אמור להיות יום כיפר, הנה יש לך עוד ראיה, ממדרש רבה. אומר המדרש רבה, אילו זכיתם, האם קוראים ביום הזה? כי ביום הזה יכפר עליכם, יוצא שתשע בו, במקור היה אמור להיות יום הכיפורים. אומר הספר זאב יתרף, לכן השאירו שם את כל חומרי יום הכיפורים, כדי לומר לך, שאלמלא שחטו עם ישראל בעגל, אז עם ישראל היה חוגג היום יום כיפר. טוב, עכשיו נחזור למדרש ביאלקו שימויני באמור. אומר היאלקו שימויני באמור דבר נפלא. למעשה, אם אתה מסתכל על מערכת המוידים שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות בתחילת הבריאה, אז הוא רצה שיום הזיכרון יהיה ב-17 בתמוז, ותשבו ויהיה יום הכיפורים. מה הפער שיש בין 17 בתמוז לבין יום הכיפורים המקורי, הראשוני? הפער הוא 21 יום. למעשה, אם אתה מסתכל על מערכת המועדים היום, אתה רואה שזה נשאר אותו דבר על פי הזויר. ראש השונה מתחילים, יום הכיפורים חותמים, אבל עדיין הפתקים לא נמסרים לשלוחים. עד מתי? עד יום הושענא רבה. מה הפער מראש השונה עד הושענא רבה? 21 יום. יוצא שסיום מערכת הדינים נשארה בתבנית של 21 יום. אמנם החתימה ביום כיפר, אבל אם כותב, מסירת הפתקים לשלוחים, כותב הזוהר, זה רק בשנה רבה. אז נשאר לך 21 ימים. כך אומר הזוהר. אבל דבר מעניין הוא אומר, שהפער שיש לך בין יום כיפר לסוכס המקורי הוא 36 ימים. למה? כי היה לך תשבו והיה אמור להיות יום כיפר, וסוכס היה אמור להיות בתדווה בחודש אלול. מה הפער בין תשעה באב לבין תדווה בחודש אלול? 36 ימים. בא המדרש ושואל, אם אתה רואה שבמקור הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה פער בין יום הכיפורים לבין סוכס, הקדוש ברוך הוא רצה שהפער יהיה 36 ימים, אז למה עכשיו אחרי החטא הקדוש ברוך הוא הצמיד את שני המועדים האלה ביחד? גמר יום כיפר, 4 ימים אחרי זה זה סוכס, מה מונח כאן? זה השאלה של המדרש, עכשיו המדרש מובן הרבה יותר טוב, השאלה מובנת הרבה יותר טוב. טוב, אלה הדברים שיש במדרש, ואנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס להסביר את המדרש. בא המדרש בפרשס אמור ואומר, למה נסמוך סוכס ליום הכיפורים? שאם חס וחלילה נתחייבנו חובת גלות, אז ניכנס לסוכה, ובזה ננצל מחויבס הגולוס. אם נגזר עלינו גלות, נכנסים לסוכה וניצלים מהגולוס. נו, כך הוא אומר. בא הספר אורוך לנר, מסכת מכות דף יוד, ושואל אורוך לנר, מי עלי מילטה? דבר קשה מאוד להבנה. כמה אנשים נתחייבו בחויבס גולוס? כמה אנשים? אם אתה מדבר על גלות כללית, על משלוש אומרים שמיטה, או יש עבירות כלליות, אני מבין. אבל לכאורה, אם נתחייבתי גלות, אם הגלות היא גלות שלי פרטית, תיכנס לסוכה. שואל אורך לנר, כמה אנשים מתחייבים גולוס? גולוס בא על אדם שהרג נפש בשגגה. אז יש גולוס.
כמה אנשים אתה מכיר שהרגו נפש בשגגה? תשאלו כאן בבית מדרש. אתם מרגישים אנשים בשנת תשעיניים. תת, מישהו הרג פה מישהו בלי כוונה? אז אם היית אומר זה כולל אלבון הספונים, אז היית אומר אלבון הספונים, נו, יכול להיות, בחירות, אני יודע, אולי היה משהו. אבל באופן עקרוני, מי עובר על אלבון הספונים? מי עובר על רציחי בשגוגה? אומר, הרבה יותר, אומר אוכלנר, עברו על ארבע מיסס בית דין, הרבה יותר עברו על מיסה בית שומיים, הרבה יותר על קורס מאשר על הריגה בשגגה. מה אתה דואג על איזה מקרה נדיר שמישהו הרג מישהו בשגוגה? אז זה הולך לעיר מקלט? כך שואל האורך לנר, מסכת מכות, דף יהודה עמוד א'. טוב, אנחנו נשאיר את השאלה של אורך לנר ונחזור אליה בעזרת השם בעוד שעה. נפליג למחוזות אחרים ונגיע בעזרת השם אל חג הסוכות מאחורה. בשון הזו, בפרשת סחרמויס, ראיתי בעל הטורים פלא מופלא. בעל הטורים בפרשת סחרמויס כותב שהכהן הגדול היה מזה ביום הכיפורים 48 פעמים. 16 על הכפורת, 16 על הפרוכת ו-16 על מזבח הזהב ומזבח החיצון. מי שירים את היד יגיד לי שיש גמרא אחרת, הוא צודק. אבל אני תמיד אומר שמה שמצביעים בעל הטורים ידע מהגמרא הזאת, הוא גם למד אף היומי. אז הוא מכיר את הגמרא בזבוכים, ואמר שיש 48, יש לו חשבון משלו. לא ניכנס כרגע לחשבון, מפרשי בעל הטורים מסבירים את זה. אבל יש כזה בעל הטורים, 48 הזעות. מה זה המספר הזה 48? 16 על הכפורת, 16 על הפרוכת, 16 על מזבח הזהב, מזבח החיצון. אומר בעל הטורים, בגמורה במסכת צויטה בדף למד זין עמוד ב', אומרת לך הגמורה, אין לך מצווה ומצווה שלא יקור עליה הקדוש ברוך הוא, 48 בריתות. 16 בהר סיני, 16 בהר גריזים בר הבול, ו-16 בהר בשמויון. כך אומרת הגמרא, בעל הטורים מביא את זה. איך החשבון? ניקח את החשבון בכללותו, בלי להיכנס לפרטים. אם ניקח את הר גריזים והר הבול, הלוויים עומדים למטה, מסובבים את פניהם להר גריזים ואומרים, ברוך אשר יקים את התורה, ברוך אשר לא יעשה פסל ומסכה. מסובבים בפניהם להר עיבל ואומרים ארור אשר לא יקים את התורה, ארור אשר יעשה פסל ומסכה. יוצא שכל מצווה הם אמרו עליה ארבע, ברוך כללי, ברוך פרטי, ארור כללי, ארור פרטי, וחזרו על זה ארבע פעמים, אומרת הגמרא. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות כל פעם ארבע, ארבע כפול ארבע, 16. השש עשרה בהר סיני, 16 בהר גריזים ו-16 בארבע שמויו. 48. אין לך מצווה ומצווה של קורס הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל 48 פעמים. בעצם בא הכהן גודל והולך עכשיו לסנגר על עם ישראל. הוא מסנגר על עם ישראל, איך הוא מסנגר? הוא בא ואומר, ריבונו של עולם, עם ישראל חטא. עם כל מצווה שהם עברו, הם עברו על 48 בריתות. אז הוא לוקח 48 הזעות ומזה מדם הפר ומדם הסעיר, ואומר, ריבונו של עולם, תסלח לעם ישראל. חטאו, עוו לפניך, פשעו, ריבונו של עולם. תרתח הסדומים, מבקשים סליחה, אז לכן ההזעה מכוונת על 48, כי כל ברית, כל מצווה שהקדוש ברוך הוא קראת איתה 48 בריתות, לכן הם ההזעות במספר 48. דברי בעל הטורים, פרשת סחרמויס. צריך לדעת, זה ספר שביעי לפנחס, שהוא בא לבאר את ההזעות של הכהנים, של הכהן הגדול, אחס למעלה ושבע למטה, אז הוא שואל, מה זה ההזעה הזאת של אחס למעלה ושבע למטה? אז הוא גם כן אומר שזה בא לסנגר על עם ישראל. זה התפקיד של הכהן גודל, לסנגר ביום הכיפורים. אז הוא בא ואומר, ריבונו של עולם, ליצר הרע יש שבע שמות. אומרת הגמרא בסוכה דף נ"ב, הוא נקרא רב, הוא נקרא אבן, הוא נקרא מכשול, הוא נקרא צפוני. יש לו שבע שמות. ליצר טוב יש רק שם אחד, הוא נקרא טוב. זהו, יצר טוב, לא נקרא יצר טוב, טוב מאוד, מצוין, מצוין ועוד. יש לו רק שם אחד, יצר טוב. אחד. הוא בא ואומר, ריבונו של עולם, שמת אותנו כאן ואוי לו מה זה, יש יצר טוב אחד ושבע לרע. שבע שמות ליצר רע זה לא סתם שבע שמות, זה שבע כוחות. אז הוא בא ואומר, ריבונו של עולם, איך עוד למעלה? אחד מושך אותנו למעלה ושבע מושכים למטה. נו, אז איך אתה רוצה שנתמודד? אם היה לנו שבע למעלה ושבע למטה, אני מבין שיש המשחק הוא שבע מול שבע. אבל איך עוד למעלה? אחד שושך אותו למעלה ושבע למטה. נו, אז איך אתה רוצה שנתמודד? אז עושה שגם ההזעות ביום הכיפורים של אחס למעלה ושבע למטה מגיע מאותו עיקרון. הוא בא ללמד סחוסים על ישראל, לוקח הגוין הגודל, לוקח את תרתח הסדומים ומזה 48 פעמים, לומר ריבונו של עולם, אם חטאנו ואבינו ופשענו לפניך ועברנו על 48 בריתות, הנה 48 הזעות כדי לכפר. טוב, אלה הדברים של בעל הטורים בפרשת סחרמויס. המספר 48
בכל התוירו כולו מופיע פעם אחת. כל התוירו כולו. הפעם היחידה שמופיע מספר 48 הוא פרשת מעשי. אומרת התורה, יש שש ערי מקלט, ויש 42 ערי הלוויים, סך הכל 48 עיר. את הן ואת מגרשיהן. פסוק בפרשת מעשי. טוב, בכל מקום שמובא מספר, תמיד המפורשים מנסים להבין מה המקור של המספר. אני מתחיל מהמדרשים, ועובר לראשונים, ועובר לאחרונים, עד המפורשים של הדורות האחרונים. אין מספר שיוצא בשלום. כל אחד צריך הסבר. אנחנו שבת הבאה נקרא, וירא ויבוא יקריאו עם איכוד, מיד שואל המדרש, למה איכוד ולא ראשון? מיד, המדרש. וירא ויבוא יקריאו עם שני, שואל המדרש, ולמה שני ולא שניים? אין מספר שיוצא בשלום. כל אחד צריך הסבר. נו, אני לא מדבר על מספרים של השבטים, אם יש כל אחד, יש לו כמה היה בכל שבט, שם אין הסבר, כי זה מספר האנשים שהיו שם. אבל כל מספר עובר הסבר. כשאתה כותב 48 ערים, הדבר הראשון שאתה מחפש, מה זה המספר הזה? היה צריך להיות או בבעל התורים, או בחזקוני, או בראש על התורה, או בדסקנים, או במלבים, או רב שמשון רפואל הירש. יש אנשים שזה מיד, אתה מסתכל, זה נמצא. שום דבר. אף אחד לא אומר כלום. אחד יחיד ומיוחד, רבנו אפרים, מחכמי אשכנז, כותב, 48 ערי מקלט, עין עובס פרק ווב. הכהונה נקנית ב-24, המלכוס ב-30, והתוירו ב-48 קניינים. 48 ערי מקלט, 48 קניוני תוירו. הוא פותח לנו את הפתח. נו, נפלא. מה הקשר בין ערי מקלט לבין 48? זו עוד שאלה, אבל זה מה שכתוב. טוב. מקום נוסף שמופיע 48 בלי מספר, מופיע 48 אבל בלי המספר, בקרשי המשכן. קרשי המשכן היה 20 קרש בצפון, 20 קרש בדרום ו8 במערב. 48 קרשים. התורה לא מציינת מספר. שם בעל התורים אומר. בלי שהתורה תציין מספר, שואל בעל התורים, מה זה 48? אומר בעל התורים. 48 כנגד 48 נביאים. 48 נביאים. איפה זה? גמור מגיל לדף י"ד. גדולה הסרת הטבעת שהסירה חשברוש מידו ונתנה להמן יותר מ-48 נביאים ו7 נביאות שעמדו להם לישראל. שואלת, מה, 48? והרי כתוב במייל, קנה היו 200 נביאים, שנאמר, ואיש אחד מן הרמתיים צופים, אומרים חזל, רק אצל אלקנה הוא היה אחד מתוך 200 נביאים. אז איך אתה אומר ש-48? אומרים, לא, נביאים, היה כפליים יוצא מצרים, 1,200,000 נביאים, אבל נבואה שנצרכה לדורות 48, היא יפלה ביותר. אינמי אומר בעל הטורים, דבר נוסף 48, מה זה? כנגד 24 משמרות כהונה ו-24 מעמדות כנגדם. 24 ו-24, משנת מסכת טיינית בפרק ד' אומרת המשנה יש 24 משמרות כהונה וכנגדם 24 מעמדות, 48. נפלא ביותר, יש לנו כאן בעל הטורים. פלא מופלא, למה פלא מופלא? תנא דבי אליהו רבה פרק ט"ז. יושב אליהו הנובי בבסמדרש הגודל בירושלים ובאים אנשים לשאול אותו שאלות ומובאים שם כל השאלות ששאלו אותו. שאלה מספר 3, שאלני תלמיד אחד שאל אותי, כמה נביאים היו להם לישראל? השבתי לו 48. הוא שאלני, למה לא 45 או 50? אם היה 50, הוא שואל למה זה לא 52. אמרתי לו 48, אבל הוא מביא כל מה שהוא שאל אותו, יש תכתובת. למה לא 45 או 50? אמרתי לו, 48 כנגד 48, הרי מקלט. נו, אז יש לך פשוט מאוד, אז מה כל כך קשה לציין את זה? בפרשס מסה, תכתוב למטה 48, עין תנת ואליהו רבה, פרק תזיין, יש לך 48 כנגד 48 נביאים, פשוט מאוד. אליהו הנובי אמר ככה, טוב. אומר לנו בעל הטורים, אני כבר הסברתי זה בקרשי המשכן. אתה צריך לזכור מי קרשי המשכן, עד מה זה, זה לא, זה חצי שנה, זיכרון חצי שנה. נו, זה עוד דבר שאתה יכול לזכור. שם אומר 48. באים כל האחרונים ואומרים, 48 קרשים? הכל קרו לתוירו, ודאי שתוירו, כי המשכן זה לוחוס העידוס, והמשכן זה משכון העידוס, והכל זה תוירו, ותוירו זה 48, ודאי. הגדיל לעשות הקליוקו ואומר, תראה, הפסוק של הארון, מה הוא? ועשו אהרון עשי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, והמאה וחצי רוחבו, והמאה וחצי קומתו,
תיקח את כל סופי התיבות של הפסוק הזה, כל סופי התיבות, תחבר אותם, יצא לך גימטריה של קנה ממחת. בוודאי שהארון זה ממחת, המשכן ממחת, הכל ממחת. אם אתם רוצים להוסיף על זה, אפשר להוסיף על זה. מי הביא את הקרשים? את הקרשים הביא יעקב אבינו, כך כותב רשי, ועשית את הקרשים למשכן, עשי שיטים עומדים, שואל רשי, למה כתוב הקרשים? לא כתוב, עשית את המזבח, ועשית את המנוירו. מי הביא את הקרשים? יעקב אבינו. אם יעקב אבינו הביא את הקרשים, מה הסמל של יעקב אבינו? אומרים המפורשים בפרקי אובס, על התוירו, על אבוידו והגמילו חסודים, על התוירו כנגד יעקב, על אבוידו כנגד יצחוק, גמילו חסודים כנגד, כגמיל אברום אבינו, שנאמר, תיתן אמס ליעקב, חסד לאברום, יוצא שתוירו זה יעקב אבינו. את הקרשים הביא יעקב, יעקב זה תוירו, תוירו ודאי שמתחבר לנו לממחת, ממחת כינוני תוירו, וזה מתחבר גם לסוקס, כסוקס כנגד יעקב אבינו, כמו שכותב הטור. נו, אז יש לנו כאן חיבור, 48, עם סוקס, עם כל מה שאתם רוצים, מתחבר לעניין הזה. נפלא ביותר. בא אור החיים הקודש, אייליג אור החיים הקודש, וכותב, 48 קרשים, הוא סוד ושמתי כדקות שמשותייך. הפטרה של שיבה דנחמתה, שהשנה לא קראנו אותה במקומה, כי פרש עשרה היה שבס ראש חוידש, אז האשכנזים קוראים השמיים כיסי, הספרדים קראו את ההפטרה של שיבה דנחמתה, אנחנו חיברנו בהמשך שתי הפטרות ביחד, ושם בהפטרה של שיבה דנחמתה כתוב, ושמתי כדקות שמשותייך, כד זה 24 ועוד כד 24, ושמתי כדקות שמשותייך, כותב אור החיים הקודש, 48 קרשים, הוא סוד, ושמתי כדקות שמשותייך. נו. את הניגלה שלו אני לא מבין, אז איך אני יכול להבין מה הוא מתכוון בסוד? הוא כותב, זה סוד קדקוד. אבל ברוך השם, בבני ברק יש כמה בעלי סודות, שיודעים את האורחיים ואת כל הסודות שלו. אז ניגשתי לאחד מהם אחרי מיירים, ושאלתי אותו, כבוד הרב, מה זה ושמתי קדקוד שמשותייך? אז הוא ככה מיד אומר לי, תיקון הזוהר, תיקון ממזיין. ככה שלף לי זה במדרגות. אמרתי, אל תהיה קמצן, תן את כל המשפט, תגיד לי מה זה, מה אתה שולח אותי לתיקון הזוהר? תגיד מה כתוב שמה. אז הוא אמר לי, ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה. פעמיים ביום, שמשותייך, כשהשמש זורחת והשמש שוקעת, יש שש תיבות של ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה. נו, שם תספרו את האותיות, יש 24 אותיות. אז זה קד בבוקר וקד בערב, וזה שמתי קרקות שמשותייך. אז זה ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה. נפלא, אז זה הקרשים. תשאלו, מה הקשר בין הקרשים לברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה? זה פשוט מאוד. מי הראשון שהביא לנו את הפסוק הזה, ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה? יעקב אבינו. הוא הראשון שהביא את זה, נכון? במפגש של האחים הוא אמר, שמה יש לכם משהו על הקודש ברוך הוא? אמרו כולם שמה ישראל. פתח יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה. אז אם אתה אומר שהקרשים הם שלו, והקרשים זה קרקות שמשותייך, 48 של יעקב אבינו, אז מובן טוב מאוד, כי הוא הראשון שהביא ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה. זה נגד מדרש, כי במדרש כתוב שהראשון שהביא את ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה זה מוישה רבינו. כך מופיע במדרש. אומרים חז"ל, למה אנחנו אומרים ביום כיפר, אנחנו אומרים בכל ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה? כיוון שמי אמר, משה רבינו עלה למרום ושמע את זה מפי מלאכי השורש והוריד את זה למטה. אז כל השנה אנחנו אומרים את זה בשקט. ביום כיפור, שאנחנו כמלוכים אומרים את זה בקול. אז מי הביא את זה? זה משה רבינו, היה במרום והוריד את זה. אז כולם שואלים, איך המדרש אומר את זה? כבר כתוב במדרש שיענקב אבינו אמר ברוך שם. אז צריך לדעת ששם בתרגום יום מנוזיל כתוב שיענקב אבינו לא אמר ברוך שם. שם כתוב שיענקב אבינו אמר, אומן יש מרב ומבורך. תסתכלו בתרגום, לא ברוך שם. אבל גם אם תגיד שהוא אמר ברוך שם, כמו שרשי מביא זה לא קשה, כי הוא גם היה בשמיים, בחלום הסולם, הוא ראה מלאכים עולים ויורדים, אז הוא שמע אותם ברוך שם. אז הוא גם ידע את זה דרך שם, רק מי שהיה בשמיים יודע. נו, אז יש לנו קמשת נפלא ביותר, מאיפה ידע את זה? תראה, זה סוד ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה. בא אוהב ישראל מאפתא, פרשס מסי, הוא אומר פשוט מאוד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שש ערי מקלט. ואהבת עד ובשעורךו, זה הרי הלווים, 42. מי ואהבת עד בשעורך 42 תיבות, משמע עד אחד, שש תיבות, שש ערי מקלט פלוס 42, זה ביחד 48 ערי הלווים. זהו, כך הוא כותב שם 48, שש ערי מקלט, הוא נכנס שם לכמה רעיונות נפלאים בדרך תשובה, לא ניכנס כרגע לרעיון שלו. טוב, רבותיי, נסכם מה שאמרנו עד עכשיו. יש לנו כאן דברים נפלאים, לא? 48 ערי מקלט, ו-48 קרשים, ו-48 נביאים, ו-48 מעמדות ומשמרות כהונה, ויש לנו עוד 48, ברוך שם כבוד מלכוסו אלוהי לא מבואה פעמיים, ושמע ישראל, ברוך השם, סטוצח 48, משפט. אבל הראשון זה רבינו אפרים, 48, כנגד ערי הלווים, כנגד, סליחה, כנגד קניון התוירו. המספר 48 מופיע פעם ראשונה בשס. במשנה יש, אבל בשס הוא מופיע במקום אחד. המקום שהוא מופיע
הוא מופיע במסכת עירובין בדף י' ג' עמוד ב'. שם הגמרא מדברת על רבי מאיר. אומרת הגמרא, רבי מאיר, תלמיד של אלישע בן אבויה, היה לו תלמיד שקראו לו סומכוס. וסומכוס דרש כל דבר 48 אופנים. 48 אופנים טהור, 48 אופנים טמא. כל דבר הוא דרש ב-48 פנים. טהור וטמא, אלה הדברים שכותב הספר, הגמרא, מסכת עירובין. טוב, לפני שאני אכנס לתוך הסוגיה הזאת, אני רוצה לתת לכם מתנה שקיבלתי בראש השונה. שאלה אני יהודי, אם אני אוכל רוביה. אם אני אוכל רוביה. לא, רוביה, מה נפקמין לך אם אני אוכל רוביה? לא. טוב, למה שהוא רצה לדעת, אם אני אוכל רוביה, מה אני אומר כשאני אוכל רוביה? נו, דינא דגמור, אומרת הגמרא, יוד וסימן המילתא, שאדם יאכל רוביה וסילקה וקרתי. מה שאומרים, כתוב בעל אוכל להגיד שירבו זכויותינו. זה מה שכתוב בעל אוכל אומר. אז הוא בא ושאל אותי שאלה יפה. מה אתה עושה כשאתה אוכל רימון? אמר זה לא, שירבו זכויותינו כרימון. הוא אומר, כמה זכויות אתה צריך? אכלת רוביה שירבו זכויותינו. שוב פעם רימונים, כמה זכויות אתה צריך? אמר, מה, אתה לא מפרגן? מה אכפת לך שיהיה לי מלא זכויות? מה... לא אומר. מה נפשך? או שתאכל רימונים שירבו זכויותינו כרימון, זה בורי פריאות משיב הסמינים. אם אתה לא אוכל בורי פריאות, אתה אוכל זה רוביה. למה צריך לאכול את שניהם? גם זה וגם זה. שאלה יפה. שאלה יפה. הדבר ראשון צריך לדעת שבני עדות המזרח, יש להם נוסח קצת שונה. הם אומרים על רוביה שירבו זכויותינו ותלבבנו. מוסיפים עוד איזה מילה אחת. במקום לוביה, כשהם אוכלים רימון, אומרים שירבו מצוותינו כרימון. כמו שהגמרא אומרת בתיינית, אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אז הוא לוקח את הקטע הזה, טוב, כל אחד זה השיטה שלו. בספר פרדס יויסף, פרדס יויסף על ראש השונה. הוא כותב דובור ניפלו, ממש מרומם. בגמורה במסכת בו בבסרד אפילו מביאה מחלוקת של טונוסרופוס עם רבי עקיבא. האם מותר לתת צדקה או לא? טונוסרופוס אמר לרבי עקיבא, אסור לתת צדקה. אם הקדוש ברוך הוא עשה אותו לעני, אל תיתן לו צדקה. הקדוש ברוך הוא מעניש אותו, מה אתה מתערב? כך הוא אומר לו. אמשול לך משל למה הדבר דומה? משל למלך ששם את עבדו בבית האסורים. וציווה שלא להכילו ולא להשקוטו, והלך אחד והכילהו והשקעו. כלום המלך לא כועס עליו. ואתם קוראים עבדים, שנאמר כי לבני ישראל עבודים. אמר לו רבי עקיבא, אם שולח המשל למה הדבר דומה? משל למלך ששם את בנו בבית האסורים, וציווה שלא להכילו ולא להשקוטו, ובא אחד והכילהו והשקעו. כלום המלך לא שמח שהכיל את הבן שלו, ואנחנו קוראים בנים, שנאמר, בנים אתם, לשם אלוקיכם. נו, אז מה אנחנו היום, בנים או עבדים? תלוי. אם אנחנו עושים רצונו של מקום, נקראים בנים, לא עושים רצונו של מקום, נקראים עבדים. כך מסיימת שם הגמרא בו בבסרה. יופי, נפלא. נו, אז מה, אנחנו בנים או עבדים? אז מה, מותר לתת צדקה? אסור לתת צדקה? תלוי. אם זה אדם ששומר תורה ומצוות, אז הוא נקרא בן, אבל אם לא, אל תיתן לו. נו, באה הגמרא, מסכת קידושין, מביאה מחלוקת של רבי יהודה ורב מאיר. רבי יהודה אומר כך, ורב מאיר אומר, בין כך ובין כך אתם קרואים בונים, בכל מצב אתם קרואים בנים. או עושים רצונו של מוקוין, לא עושים רצונו של מוקוין, קרואים בונים, שנאמר בונים משחיתים, אפילו משחיתים נקראו בונים. נפלא ביותר. אז הלוכי כמו מי? ודאי שאנחנו מעדיפים שנקראות כמו רב מאיר. ודאי. בכל מצב אנחנו קרואים בנים, אבל מי אמר לך שאנחנו קרואים בנים? ודאי שכולנו מעדיפים. היה אחד מגדולי המקובלים בטבריה, קראו לו רב שלטי אל ניניו. מקובל גדול מאוד. הוא כותב, כל פרוטה שאתה נותן לצדקה, אז אם אתה נותן לבית כנסת, אז בסדר, אין בעיה. אבל אם נותן לצדקה, אתה לא יודע למי זה יגיע בסוף. אולי זה קרוי עבד, ואסור לתת לו צדקה, לשיטת רבי עקיבא. אז הוא אומר, כל צדקה שתשים, תגיד לי, לא נשמעת רמר בעל הנס. הוא אומר, אני לא יודע, הוא אומר בנים, אני שם בפנים בשביל רמר בעל הנס, הוא אומר, אני לא נכנס לוויכוחים. הוא אומר, בן כך ובן כך קרואים בונים, אני שם את הכסף מטמעת רב מאיר בעל הנס, גם בויבור איך דובי, תעשה את זה במחשובה, לא בדיבור, אפשר לדבר, אבל תשים, ככה כותב שלטי הניניו, נפלא. רבותיי, הגמרא מביאה במסכת חגיגה בדף תדבר. פגש רב שמואל בר שילת את אליהו הנובי, ושואל אותו, סליחה, מהיך קעת אימר, מאיפה כבודו בא? מאיפה כבודו בא? הוא אומר, אני בא מהשמיים.
סתם לתפוס את המושגים. פוגש את אליהו הנביא, מה אנחנו פוגשים את אליהו הנביא? אנחנו מתעלפים על המקום. הוא פוגש את אליהו הנביא, מאיפה כבודו מגיע? הוא אומר, אני בא מלמעלה, ומפורט יוסף. אני זוכר שלמדתי בישיבה קטנה, אז המגיד שיעור למדנו בו מציא בפקיעס. הגמרא מספרת שמה, שלאליהו הנביא היה רגיל לבוא לשיעור של רב יהודה הנוסי. רבי, היה שכיח אליהו גבי, בא לשיעור שלו כל יום. יום אחד, אומרת הגמרא, ריש ירח אהבה, היה ראש חוידש, והוא לא הגיע, אליהו הנביא לא בא. למחרת, בא אליו רבינו הקדוש, שואל אותו, איפה היית אתמול? הוא אומר, אתמול הייתי עסוק. הוא אומר, מה היית עסוק? הוא אומר, ראש חודש. הוא אומר, אז מה חשבת, גומרים ב-12? מה, למה לא באת לשיעור? הוא אומר, לא, ראש חודש, יש לי עבודה. הוא אומר, מה עבודה? הקדוש ברוך הוא שולחתי למערת המכפלה, אני צריך להריד את אברהם אבינו מקברו, איתו לו ידיים ומתפלל, אחרי זה אני מאיר את יצחק אבינו מקברו, הוא נוטל ידיים ומתפלל, ואחרי זה ינקב אבינו, וזהו, נגמר היום. נגמר היום ולא הצלחתי לבוא. שאותו רבנו הקדוש, לא הבנתי מה. תאיר את אברהם, אחרי זה תאיר את יצחק, מה אתה מחכה שהוא יגמות פעיל? תאיר את שלושתם ביחד, ושיתפללו ותבוא לשיעור. מה, מה זה הדבר הזה? אומר, לא, הקדוש ברוך הוא לא מרשה להעיר אותם ביחד. אם אני אעיר אותם ביחד, הם יביאו את המשיח. הקדוש ברוך הוא לא מרשה רק אחד אחד. נו, נפלא ביותר. אני זוכר שלמדתי בישיבה קטנה, בשנה הראשונה שאלתי את המגיד שיעור, אמרתי, רבי, אני לא מבין. אליהו הנביא צריך לדווח לרבי יהודה הנשיא איפה הוא היה, מה הוא במתכונת של משרד החינוך. הייתי איפה שהייתי, מה אני צריך למשוך עדים לחשבות? תגיד תודה שאני בא לשיעור שלך. ככה שאלתי את המגיד שיעור, מה, לא הבנתי, אליהו הנביא צריך להסביר לרבי יהודה הנשיא איפה הוא היה אתמול, הוא אומר לו, הייתי אתמול עסוק, הייתי במערת המכפלה. אם לא באתי, יש סיבה, אם לא, אני אביא לך פתק מאבא מחר. מה הדין ודברים? לא הבנתי מה הדין ודברים. והמגיד שיעור אמר בשליפה. בשליפה הוא אמר רעיון. אני לא יודע אם זה שלא, הוא לקח את זה, רעיון פצצה. אמר, אתה יודע מה כתוב כאן בגמרא? אם אתה פעם תהיה מגיד שיעור, אתה תהיה רב, אתה תהיה מורה, אתה תהיה רבה, כל תלמיד שלא בא, תשאל אותו איפה הוא היה אתמול. זה לא משנה לך הסיבה. הוא יגיד מה שהוא רוצה, זה בסדר. אבל תשאל אותו איפה היית אתמול. ואתה יודע למה? שידע התלמיד שהרבא שם לב שהוא לא היה. זה נותן לאותו אדם שמשתתף בשיעור הרגשה אחרת. הרבא סופר אותי. הוא יודע שלא הייתי אתמול. לא היית בשחיס, הרב ניגש אליך, אומר, בפסגם עינך, איפה היית אתמול? הוא אומר, מעניין, הוא שם לב שלא הייתי פה. לא משנה מה שבא לי, חתונה, לא הרגשתי טוב, ליביתי. אבל הוא יודע, הייתי פה. תגיד לו מה שלומך, שמתי לב שלא היית פה. יהיה לו כיף לבוא לשיעור מחר, אומר, הוא סופר אותי, יום שאני לא נמצא, הוא רואה שאני איננו. שווה לבוא לשיעור, ככה יכול לבוא חודש, אומר לו. אתמול לא היית, אומר, אתמול לא הייתי, אני כבר חודשיים לא פה. נו, באותו רגע שעל היום אתה שואל אותו משהו, זה מרומם אותו, ככה אמר המגיד שיעור על הרגע. רב שמואל בר שילת פוגש את אליהו הנביא ושואל אותו, מאיך הקהת אמר, מאיפה כבודו מגיע? אז הוא אומר לו, אני מגיע מהשמיים, הוא אומר, מה נשמע שם? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא חוזר על הממרות של כל החכמים. מפומי דקולו רבונון כאומר, מפומי דרב מאיר לא כאומר. הקדוש ברוך הוא חוזר על כל הממרות של כל התנאים, ומהפה של רבי מאיר הוא לא חוזר. שואל אותו, ועמי, למה? הוא אמר לו, דקה גומר תוירו מאחר, הוא למד תורה מאלישע בן אבויה. אז הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשמו. שואל אותו רב שמואל בר שילת, ועמי, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. רבי מאיר מצא רימון, אכל את הגרעינים, זרק את הקליפה. אומר לו ליהו הנביא, השתה, הרגע, הקדוש ברוך הוא אומר ממרות. רבי מאיר, בני אומר, בשעה שאדם מצטער שכינה, מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי. הנה, עכשיו אני שומע את הגמור, אומר, הרגע, הנה בשידור ישיר. אומר הספר פרדס יוסף, יוצא שמתי הקדוש ברוך הוא התחיל לצטט ממרות בשם רבי מאיר? ברגע שהוא הביא את המשל של רימון. ורבי מאיר אמר, בוא נמתם להשם אלוהיכם, אבל הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשמו, אז מה פתאום שיפסוק את ההלכה שבונים ולא יעבודים? באותו רגע שרב שמואל בר שילת הביא את המשל של הרימון, אז הקדוש ברוך הוא התחיל לפסוק כמו רבי מאיר. אז אם אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יפסוק שאתה בונים, אז דרך איפה אתה יכול להגיע לבונים? דרך רימון. אז הוא אומר, לכן בליל ראש השונה, רובי אתה אוכל שירבו זכויותינו, אבל רימון אתה אוכל כדי לזכות בזכות של מה? של בונים אתם להשם אלוהיכם. איך תזכה בבונים אתם להשם אלוהיכם? כי רבי מאיר אומר ככה, מי אמר שהקדוש ברוך הוא מצטט ממרות בשמו? הרי למד מאלישע בן אבויה. מה התשובה? התשובה היא כי יש משל של רימון, אז אם יש משל של רימון, אז דרך זה אומרים. לכן אוכלים גם רוביה וגם רימון. נו, נפלא ביותר. נחזור לגמרא במסכת העיר ומדף י"ג.
אומרת הגמורה לרב מאיר, היה תלמיד, קראו לו סומכוס. סומכוס היה דורש 48 פנים טהור, 48 פנים טמא. שואל המהרש"ו, מה זה המספר 48? 48, מה זה 48? אומר המהרש"ו, 48 זה אחד פחות ממוישה רבינו. כי הגמורה אומרת שהקדוש ברוך הוא נמצא ב-50 שערי בינה, ומוישה רבינו הגיע רק ל-49, שנאמר, ותחסרהו מעט מאלוקים, אז הוא הגיע רק ל-70 פונים בתוירו ול-49 מעלות בבינה, מעט, זה עין וממתת משני צדדים, אז זה 70 פונים בתוירו ועין תת פונים בבינו, אז הוא הגיע רק ל-49, וסומכוס הגיע אחד פחות ממנו, סומכוס הגיע עד 48, מרשו? ישנו ספר נפלו ביויסר על עירובין, יש על 6 מסכתות בשס, ספר שנקרא מגודים חדושים. מגודים חדושים, יש גם על התורה כמה כרכים כבר. מגודים חדושים, במסכת עירובין, מדף י' ג' שואל שאלה. המהרש"ו הקדוש, במסכת בו במציא, כשהמהרש"ו מדבר על רבי יוחנן וריש לקיש, לגבי ויכוח שהתנהל בבית המדרש, על הסכין, הפגיון והרומח, ממתי מקבל טומאה, ידוע לכולם שכל מה שריש לקיש חזר בחזרה בתשובה היה בזכותו של רבי יוחנן. אורי אמר לו, תחזור בתשובה ותן לך את אחותי, זה שפירא מינוי. הוא חזר בתשובה והתנהל ויכוח בבית המדרש סביב ההלכה הזאת של הסכין, הפגיון והרומח, ממתי מקבל טומאה. ושם אמר ריש לקיש, אמר איזשהו משפט, ורחמנא ליצלן, רבי יוחנן כעס עליו והסתלק מן העולם. רבי יוחנן הסתלק החברוסה שלו, ריש לקיש היה חברוסה שלו, אמרו, מי ילך לנחם אותו? מי ילך לנחם אותו? איבד החברוסה, אמרו, נשלח את רב אליעזר בן פדת. רב אליעזר בן פדת נכנס לשיעור ואמר משהו, אמר לו, יש ראיה מהגמרא הזאת. אמר עוד משהו, יש ראיה מהגמרא הזאת. אמר לו רבי יוחנן, מה, אני צריך ראיות? איך עד בר לקישה? איפה אתה ריש לקיש? כשהיית חי אמרתי דבר, שאלת 24 שאלות, ואני עניתי 24 תשובות, וככה רב חשמייסה, ככה התלבנה הסוגיה, מה אתה מביא לי ראיות? כך מביאה הגמרא. שואל המהרש"ו שאלה מאוד יפה. הוא אמר דבר והוא שאל 24 שאלות. בדיוק 24, אף פעם לא היה לו פעם 26, גימטריה הוויה, או 21, שם אהיה, תמיד יצא לו 24 שאלות, פונק. ותמיד רבי יוחנן אמר 24 תשובות, אף פעם לא היה לו תשובה אחת שענתה על 6 שאלות ביחד. לפעמים אתה שואל 6 שאלות, ותשובה אחת, רואה את הכל, תמיד הוא שאל 24, אז בדיוק יצא להם ככה, מה הפשר דבר? אומר המהרש"ו, מה? הוא אמר דבר, והוא שאל 24, והוא ענה 24, זה יהיה 49. 49 זה ותחסרהו מעט מאלוקים, וזה כמתמוינים תחפשנה, הם הגיעו עד 49. שואל המגודים חדוש אם לא הבנתי, סומכוס הגיע רק עד 48, אלה הגיעו עד 49, מאיפה הוא לוקח את זה המהרש"ו? ונשאר בצורך עיון. ראיתי בחוברת אחת עיונים בדף היומי, הוא מביא את השאלה שלו, הוא אומר פשוט מאוד, ודאי שסומכוס יותר גדול, כי סומכוס לבד הגיע ל-48. מה אומרת הגמרא? הוא שאל 24, וזה שאל 24, הם ביחד, יחד עם השאלה, נהיה 49. שניים ביחד להגיע לאחד פחות ממוישה רבינו, זה לא... זה גדולה, אבל אחד שהגיע ל-48, זה גדולה. טוב, אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לכיוון ולסגור את כל הקצוות בעזרת השם בכיוון אחד. רבותיי, מה זה המספר 48? בא רבינו אפרים, היא באה להתספס, ואומר רבינו אפרים, 48 זה 48 קניון לתוירו. זה המספר הזה, 48. הרי הלוויים, 48, כותב החינוך במצוות תו חט. תו חט במקרה זה 408. אם תוציא את האפס, קיבלת 48. כותב החינוך במצווה 408. למה יורדים הלוויים, למה יורדים הרוצחים בשגגה להרי מקלט אצל הלוויים? למה? פשוט מאוד. כי הלווים אין להם שום דבר בעולם הזה חוץ מתורה. כלום! אין להם שום דבר אחר חוץ מתורה. נקרא בעזרת השם בשמחה סטוירו, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך. אין להם ללווים שום דבר בעולם הזה חוץ מתוירו. זה הדבר היחידי שיש להם. תוירו! אדם שהרג דינו מוות, וזה לא משנה אם הוא הרג בשוגג או לא. הגמרא במסכת מכות מביאה מחלוקת. מה המחלוקת? האם אדם שהרג בשגגה לגואל אדם מותר להרוג אותו, או לדעה אחת בגמרא, מצווה להרוג אותו. מצווה להרוג אותו, דעה אחת בגמרא. זאת אומרת שאדם שהרג בשגגה הותר דמו. אדם שלו הותר. מותר להרוג אותו או מצווה להרוג אותו? בעצם הוא גברא קטילא, הוא אדם הרוג.
באה התורה ואומרת לך, למעשה אתה מת. אבל יש לך דרך אחת לחזור לתחייה. דרך אחת ויחידה לחזור לחיים. אתה יודע איך אתה חוזר לחיים? אם אתה מתחבר למקור החמצן של העולם, אתה חוזר לחיים. מקור החמצן של העולם, מה זה? תוירו. כי באויר פונחו נוסעת עולנו השם אלוקינו, תויר אס חיים באבס חסד. אתה חוזר, אתה מתחבר בחזרה לתורה, אתה חי. אומרת התורה, ואתם הדוויקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אורייסה קודשו בריחו וישראל חד. מקור חיי החיות, זה הקדוש ברוך הוא, אתו חי וקיום. אתו מלך אל חי וקיום, אמרנו בימים הנוראים. חי, התוירו היא חיים, הקדוש ברוך הוא חיים. ולכן החיבור שלנו לתוירו זה חיבור לחי החיו שיש בעולם. אתה מתחבר למקור החיים. ולכן היות ואתה מתחבר למקור החיים, נוכל להבין בסייעתא דשמיא. שכאשר הקדוש ברוך הוא אומר לאדם שהרג בשגגה, אתה רוצה להישאר חי? אתה בעצם גברא קטילא, אתה רוצה להישאר חי, יש רק דרך אחת. מהי הדרך? תוירו. אם אתה מתחבר לתורה, אתה חי. וזה נקרא מקור החיים, תוירו. אם ככה, רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא באבוידס הימים האלה. מה שמונח באבוידס שלנו, ואנחנו נמצאים בימים האלה שאחרי ימי הדין, נכנסים לקראת פית כתבה, לקראת הושענא רבה, נכנסים לקראת שמחת תוירו, צריכים להבין רעיון נפלא ביותר. אבל אני רוצה לדבר ראשון, להלביש על הרעיון הזה, רעיון נפלא ביותר שמצאתי בספר שנקרא שמן ראש. הספר שמן ראש הוא של יהודי בן זמננו, הוא גר בארצות הברית, קוראים לו הרב אושר אנשל הכהן קץ, הבת כדלדוי שווין, בבורו פארק ניו יורק. יש לו ספרים על התורה, כמדומני 12 כרכים, על המוידים עוד איזה 8, בערך 20 כרכים יש בספר שלו, ספרים נפלאים ביותר. גן הגאון עם הבן אדם הזה, באמת יש לו ידע עצום ממש, בל יתואר ובל ישואר הידע שלו בתורה, ויש לו לפעמים רעיונות שהוא מביא רעיונות הלכתיים, ואחרי הרעיונות הלכתיים האלה הוא נכנס לאיזשהו פלפול, ובסוף הפלפול הוא מביא דברי תוכחה. זה הסגנון של הספר. במאמרי חודש אלול הוא עומד על שורה אחת מדברי הארי הקדוש, אנחנו תכף נסביר אותה, אבל אני רוצה קודם כל להיכנס לסוגיה הלכתית. עם כמה תוספות. אדם שהרג בשגגה וגלה לעיר מקלט, נמצא שם עד מות הכהן הגדול. ומה קורה עם זה שהרג בשגגה מת לפני הכהן הגדול? הוא מת לפני הכהן הגדול. הגדול שהתמנה היה בן 35, והוא כשהרג מישהו היה בן 87. נו, אז אין סיכוי בעזרת השם, באורך טבעי, הוא ימות בעיר מקלט. נו, מה קורה אחרי שהוא מת? הוא נקבר בעיר מקלט. הוא נשאר קבור שם עד מות הכהן הגדול. הרי שהכהן הגדול נפטר, אז מעבירים אותו לנחלת אבותיו. זהו, כך נעשה. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה, אבל מי שרוצה קצת להעמיק בזה, יש ארי מאוד ארוך. הארי מדבר על מערת המכפלה, כותב הארי, שהאבות הקדושים קבורים במערת המכפלה, כי הם כולם צריכים להיות קבורים בעיר מקלט. גם אדם הראשון, גם אברהם שרה, גם יצחק ורבקה, גם יעקב, כולם צריכים להיות קבורים במערת המכפלה. וכי מערת המכפלה זה חברון, וחברון זה אחד משלושה ערי מקלט שישנם בארץ ישראל, יש לנו את חברון, יש לנו את שכם, ויש לנו את קדש, והם חייבים להיות קבורים שם. שבת הבאה נקרא בעזרת השם את חטא אדם הראשון, פרשת בראשית, והאדם הראשון כתוצאה מהחטא שלו, גזר הקדוש ברוך הוא מוות על האדם, על חווה ועל הנחש, ואנחנו חזר 39 כללות נתקללי הבריאה, אז מופיע שכל אחד מהם נתקלל 9 ומוות, כך מופיע בחזל בפרק דרב לזר, אדם נתקלל במוות, חווה והנחש, ואדמה רק 9, לא שייכת למוות. יוצא שכתוצאה מחטא אדם הראשון, נגרם לאדם עונש מוות. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, להשחטת, לכן כי אפר אתה ואל אשר אפרת שוב. כותב הארי הקדוש, אברהם, יצחק ויעקב, המקור של זה זוהר בפרשת וייצא, כתוב, וייצא יעקב מבאר שבע וילך חרון, הוא כותב שם רש"י, כיוון שהוא יצא, פנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה. הגמרא אומרת, דה שופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון, כך מביאה הגמרא בבבא בסרא, כשרבן בנוה הלך לציין מערות קבורה, אז הוא עבר על כל המערות, הוא הגיע למערה של אדם הראשון, יצא בת קול ואמרה, כולם הסתכלת בדמות שלי, אל תסתכל. אומרת הגמרא, דה שופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון, שם כך אומרת הגמרא. אומר הזויר, יעקב אבינו השלים את התיקון של חטא אדם הראשון,
כי חטא אדם הראשון כלול משלושה שלבים, גם עבודה זרה, גם גיל הרעת, גם שפיכות דמים, וכל אחד מהאבות תיקן משהו מחלקו של אדם הראשון, כי כתוצאה מחטא אדם הראשון הייתה גזרה נוראה של למות. הוא אומר, הזוהר הקודש, כל אחד מהאבות תיקן משהו מהחטא הזה, ולכן הם השלימו את התיקון של אדם הראשון, אז היות ואדם הראשון גרם מוות לעולם, לכן הוא קבור בחברון, כי הוא עיר מקלט, והאבות הקדושים שהשלימו את התיקון שלו, קבורים גם הם לידו, כך כותב הארי הקדוש, להסביר למה הם קבורים בחברון ולא בירושלים, דברים נפלאים ביותר. רבותיי, אדם שהרג בשגגה ומת בעיר מקלט, קוברים אותו. אני חוזר לספר שמן ראש. הוא נכנס לפלפול הלכתי, מה קורה לבן אדם שנפל מהסולם על מישהו, הרג מישהו, וגם הוא מת. האדם עצמו שנפל מהסולם חטף זץ בראש ומת. האם יש עניין לקבור אותו בעיר מקלט, או שמה כל העניין שקוברים בעיר מקלט רק למי שהיה קודם בעיר מקלט? אם הוא היה קודם בעיר מקלט, אז קוברים אותו שם. האם אחד שעדיין לא נקבר בעיר מקלט, הוא מת, אם יש עניין לקבור אותו שם? נכנס לפלפול הלכתי. אחרי שהוא גומר את השאלה שלו, נכנס לעוד שאלה. ומה קורה, הוא אומר, לבן אדם שלא הרג אף אחד, הרג רק את עצמו. נפל מהסולם. אם אתה אומר שקבורה בעיר מקלט מהווה כפרה, האם יש עניין שיקברו אותו? הוא הרג את עצמו. האם יש עניין שיקברו אותו אדמות הכהן הגדול? יפה, הוא נכנס לפלפולים הלכתיים, הכל זה סוגיות הלכתיות. ושם בסוף הוא מגיע לתוכחת מוסר. מה קורה לבן אדם שהרג את עצמו ונשאר חי? אתם לא מכירים, לא? אדם שהרג את עצמו ונשאר חי. וכאן הוא נכנס לתוכחת מוסר. אני רוצה לקחת את הרעיון שלו קצת בהרחבה. בראש השונה שנת תשע"ט עמדנו כולנו ואמרנו לקדוש ברוך הוא זוכרנו לחיים ולחופץ בחיים וכותבנו בספר החיים למען חולקים חיים. כך אמרנו, נכון? כל המפרשים שואלים למה יש ארבע פעמים חיים, זוכרנו לחיים, מלך חופץ בחיים, כותבים בספר החיים. כולם שואלים למה ארבע פעמים חיים. אבל שאלה מאוד פשוטה. אמרנו לקדוש ברוך הוא שאנחנו בעצם לא רוצים לחיות. כל מה שאנחנו חיים זה רק בשבילך. בוא נפשט את המילים שלנו. זוכרנו לחיים, מלך חופץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענכו אלוקים חיים, רק בשבילך. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי, אני הייתי מעוניין להיות כבר ליד האושפיזים. אבל אמרו שלם, אתה רוצה, אני מוכן להישאר פה לפי הצורך. אתה צריך עוד שנה, כמה שתחליט שאתה צריך אותי פה, אני מוכן להישאר. בסדר גמור, נפלא ביותר. שואל הספר שמן ראש, תגיד, אתה חושב שהמשפט הזה זה משפט, הגזוקנו, זה משפט, לא? אתה מציר בזאת שאני רוצה לחיות רק בשבילך. זה מה שיצרת. מגיע הסמחמם, הוא גוי אל אדם. הוא גוי אל אדם. יורד ומחתי, עולה מקטרג, יורד נותן נשמה, גמור אומר במסרה. והוא בא לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, הבן אדם הזה אמר לך שהוא רוצה לחיות בשבילך. אני לא מדבר על עבירות במצוות, לא מדבר כרגע, זה נשאיר מחר, יש דין הרפיה, נטפל בעבירות. כרגע נושא של שאלה פשוטה. כמו שלם, שנת תשע"ט הייתה שנה עם 13 חודשים. בוא נראה, כמה חודשים הוא נתן לך וכמה הוא לקח לעצמו. אז אם הבן אדם היה אמיתי, היה אומר ריבונו של עולם, זוכרנו לחיים ולחובץ בחיים וקודשנו לספר חיים, למעני ולמענכו. או קודם הקדוש ברוך הוא, למענכו למעני. בסדר, הבנתי. ריבונו של עולם, אתה רוצה ואני גם רוצה. אז יש מה שנקרא שיתוף פעולה, שנינו מעוניינים. אז בוא נראה מה אנחנו עושים ביחד, בסדר? אבל אמרת אני שום דבר, למענכו, למה יש לך בשבילך, אני, גורניש, תרבי לי, אני כבר רוצה להיות יד כיסא הכבוד. אתה רוצה שאני אשאר פה, אני מוכן לעשות לך את הטובה הזאת, אני מוכן להישאר פה, לפי הצורך, הכל בסדר גמור. אומר היצרור, בוא נבדוק ריבונו של עולם, הוא עצה מחמם, הוא גואל אדם. הוא אומר, ריבונו של עולם, בוא ניקח בבקשה 12-13 חודשים, נשים, אם שבע שלך, שש שלו, בסדר גמור. אבל אם שבע שלו ושש שלך, אז בשביל מה אתה משאיר אותו עוד שנה? הוא בא בתשפ"א, אומר לך למענך, הוא אומר, הצחקת אותי, למענך? מה למענך? בוא נראה מה עשית למעני השנה הזאת, בוא נראה מה עשית למעני, מה עשית בשבילך, בוא נבדוק! אומר הספר שמן ראש, יש דין ויש דיון, אתה לא מדבר שפיות, אתה מדבר, אמרת אמירה, למענך, בוא נבדוק את זה. ויש גואל אדם דורש דבר. וזה פשט הוא שאתה בא ומבקש חיים מהקדוש ברוך, אומר הקדוש ברוך הוא, חיים? על מה חיים? רצחת את השנה, על מה מגיע לך חיים? אומר הספר שמן ראש, בא ארי הקדוש, וכותב לנו, מובא בקיצור שולחן אור, בחיי אודום.
אומרת התורה, מכה אדם שהרג בן אדם יומת, ואשר לא צדע, והאלוקים עינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינו שמה, כותב הארי הקדוש, עינו ליודו ושמתי לכו ראשי תיבות אלול. וחס וחלילה עברת שנה ולא נתת כל הקדוש ברוך הוא, תברח לעיר מקלט. מה זה עיר מקלט? אלול, זה עיר מקלט, תהיה שמה, ושם תהיה אתה מוגן מגואל אדם. כך כותב השמן ראש להסביר את הארי. רבותיי, בא אורוך לנר, הרב יעקב אלטינגר בספר של אורוך לנר, מסכת מקס בדף יוד, וזורק את אותה פצצה, אבל בשינוי צורה. אומר הספר אורוך לנר, כתוב במדרש, ילקו שימוי ניטהילים, מופיע בירושלמי, שאלו לחוכמה חותם מעונשו, שאלו את החוכמה, השכל האנושי חותם מעונשו, אמרה החוכמה, חטאים תרדף רעה. אין דבר כזה שאדם עשה עבירה ויוצא בחלק. אין דבר כזה. חטאים תרדף רע. לא נברא בעולם הזה אפשרות לעשות תשובה. אין דבר כזה. עשית עבירה, אתה מקבל עונש. אתה יכול לקבל הקלה בעונש. היה בלי כוונה, פעם ראשונה, אבל אין דבר כזה שעבירה עוברת בלי עונש. שאלו לנבואה חותם העונשו, אמרה הנבואה, הנפש החוטאת תמות. שאלו לתורה, יש תשובה, נעזוב את זה כרגע, שאלו את הקדוש ברוך הוא חותם מה עונשו, מה הוא אמר? יעשה תשובה ויתכפר. כך מופיע. מה פתאום אמרה, מה פתאום אמרה הנבואה, הנפש החוטאת תמות? למה מוות? שואל הרב אלטינגר בספרו ערוך לנר. והתשובה שלו, בגלל שאדם שעבר עבירה השחית את הצלם האנושי, כי בצלם אלוהי כמו סויסאודו נקרא בשבוע הבא. הקדוש ברוך הוא עשה אותנו בדמות ובצלם אלוקים, והשחטנו את הצלם האלוקי, הרסנו את הצלם אלוקים. אדם שהרס את צלם האלוקים שבו חייב מיתה, הנשום הולך והגוף שלך, הנשמה שלך והגוף שלך, ופגעת בצלם של הקדוש ברוך הוא. אדם שהרס את הצלם של הקדוש ברוך הוא חייב מיתה. אז מה התקנה? בא הקדוש ברוך הוא אומר, יעשה תשובו. מה עושה תשובו? אומר הרב אורך לנר, דבר פשוט מאוד. אתה יודע מה עושה תשובה? אם אדם חטא ועשה תשובה מאהבה, אז הזדונות הופכים להיות זכויות. אדם עשה תשובה מהירה, הזדונות נהפכים להיות שגגות. אומר הספר אורך לנר, רובו דרובו של האנשים עושים תשובה מהירו. מהירו. שוב המאירו מה הופכת את העבירה להיות מזדון לשוגג. אז יוצא שאם כתוב בחזל שהנפש החוטאת תמות, אבל מה? אם עשית תשובה אז הפכת את החטא הזה של הריגת הצלם האלוקים, עשית את זה בשוגג. אם עשית את ההריגה בשוגג, אומר אורך לנר, אז מה עושים למישהו שהרג בשוגג? גולה לעיר מקלט. אומר אורך לנר, עכשיו אתה מבין למה אחרי יום הכיפורים שולחים אותך לעיר מקלט שנקרא צוקה. למה? כי אם פגעת בעצמך ופגעת בצלם אנוש, הדין שלך שאת חייב מיתה, אומרים הנביאים. בא הקדוש ברוך הוא אומר, תעשה תשובה. יום הכיפורים כולם עושים תשובה. אם אתה עושה תשובה, התשובה הזאת באה מהירה. אם התשובה הזאת באה מהירה, אז נהפכו הזדונות להיות שגגות. סימן שהרסת את הצלם האנושי בשגגה. אם הרסת את הצלם האנושי בשגגה, אז לאיפה תיכנס? תיכנס לסוכה, שהיא בחינה של הרי מקלט. לכן הוא אומר, לא מביאים לך תשובה על מישהו שעשה בארבע מיסוס בדין, מישהו שעשה בקורס, או במיסו באיזה שומיים, מה מביאים לך? האדם שפגע בצלם אלוקים, פגע בצלם אלוקים, התשובה הפכה אותו לשוגג, כנס עיר מקלט, כנס לסוכה, ושם תהיה נפלא ביותר. רבותיי, חשבתי שעבר פשוט מאוד. כותב לנו אורך לנר, כנס לסוכה, כמו שאומר המדרש, בפרשה סמאסי, בפרשה סמר, למה נשמחה? סוכס ליום הכיפורים, שאם נגזר עליך עונש גולוס, תיכנס לסוכה. נפלא ביותר. מה יעזור לך שתיכנס לסוכה? מה עושה סוכה? עיר מקלט, אמרנו, זה הרי הלווים. עיר מקלט זה הרי הלווים. זה טוירו. טוירו זה מקור החיים, אני מבין. מה יעזור לך שתיכנס לסוכה? מה יש בסוכה? מצאתי מציאו גדוילו בספר רבינו בחיי בקד הקמח בערך סוכה. כותב רבינו בחיי מרבותינו הראשונים כמלאכים. דע לך. שסוכה זה טוירו. סוכה זה טוירו. למה? כי לסוכה יש שלוש דפנות, ולטוירה יש טוירו, לווים וכסובים. כולנו מכירים את הגמורה, בריך חכמונה, דייב, אורייתא תליטה, לעם תליטה, בירחא תליטה,
תליטה, תוירו נביאים וכסובים. יופי. הסוכה, מה היא? זין על זין בגובה 10. 10 הוא אומר, זה הגובה של הסרס הדיברס. 7, היינו זין חוכמות. 7 על 10, 70, היינו 70 פונים בתוירו. רבנו בך, יקד הקמח. דע לך שבסוכה צריכים להיות גם ביום וגם בלילה. גם תוירו נאמר, והגית בהם יומם ולילה. אישה פטורה מן התורה, אישה פטורה מן הסוכה. לומר לך שכל הסוכה סביב סביב, הכל זה תוירו. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. בשעה שאנחנו נכנסים עכשיו מיום הכיפורים לסוכס, נכנסים לתוך התוירו. נכנסים לתוך התוירו, זה הרי הלווים. הרי הלווים זה מה שמגן עליך. אם ככה נוכל להבין רבותיי. אנחנו כבר עוד מעט 50 יום שאומרים לדוד השם אוירי ואישי. מה אומר דוד המלך? אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. מה זה זאת? זאת התוירו אשר שם מוישה לפני בני ישראל. איפה הפסוק הזה מופיע? בפרשת ויסחנון, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש, וזוי סתוירו אשר שם מוישה. לא רק חשוב פה זוי סתוירו. אז יבדיל משה שלוש ערים, זה תוירו. ערי מקלט זה תוירו. זה הפשטו. אז דוד המלך, תפחד ממלחמה? דבר אחד, בזאת אני בוטח, זה הדבר. זוי סתוירו אשר שם מוישה. אם ככה נוכל להבין שהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, הוא נכנס לעבודה ביום הכיפורים, מה כתוב? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. תסתכלו שם ברמב"ן שמעתיק מדרש. בזויס? במה הוא נכנס? בזויס התוירו אשר שם מוישה, בזה הוא נכנס. הזכות הזאת אתה נכנס לעבודה. אם ככה בסייעתא דשמיא, תסתכלו בימים הנוראים, מעל התפילה של נתנאי תוקף, ותשובו ותפילו וצדוקו, מעבירי נסרויה הגזירו. כתוב למעלה צום כל ממון. למה צום כל ממון? מה הרי לך תשובו ותפילו? הדבר שאתה יודעת שהוא תשובה זה תוירו. מוזכר פה תפילה, מוזכר פה צדוקה. איפה תוירו? תשובה זה תוירו. השיבנו, אבינו לתוירו סכו. אין משהו אחר. תוירו. זה השיבנו, אבינו לתוירו סכו. רבותיי, תסתכלו למה כתוב צום כל ממון. למה כותב את זה? מה הרי לך להבין תשובה ותפילו צדוקו? צום כל ממון, כל אחד מהם זה 136. צום 136, כל 136, ממון 136. אתה מחבר את הכל, יוצא 408. בזויס, בתשובו ותפילו צדוקו, מעביר אינר תרוי הגזרו, זה הזכות שלנו. אם ככה נמצאים לפני הושענא רבי, לפני הפית כתבה, צריך לדעת שהזכות הגדולה שלנו לעמוד בדין, לקבל את הפית כתבה, זה רק אם בזויס אני בוטח, רק אם יש לנו את זכות התוירו, אחרי שבוע שאנחנו יושבים בסוכה, בציל אדם אמנוסה, הולכים לעשות הקפות מתביב לבימה 7 פעמים ביום ראשון. זה הזמן של הושענא רבי כדי להכניע את הסתרא אחרא, כך כתוב, ששלושה בכוחות לוקחים את כל החרבות של הקדוש ברוך הוא, שזה לולב, שזה מה שנקרא חרבה בלשון חז"ל, החרב שמוכיח שזכינו בדין וסובבים את הבימה כדי להכניע את הכוח של היתר אורן. עם אלה הדברים, אולי ואולי בדרך אפשר, כמובן בדרך צחוס בלבד. ידוע לכולם שכל הושענא רבי אנחנו אומרים הושענו, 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 כי מגיעים ליום ה-51 מאז ראש חודש אלול. זה היום ה-51, אז הושענו, נון א' כל הזמן. אבל אם נוריד את הימים שבין ראש השבין יום הכיפורים לסוכס, אז נחשש לנו 40 ימים מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, נוסיף לזה שבעת ימי חג הסוכות זה 47, ועוד אחד שמיני עצרת זה 48. אז אולי לכן קבעו לנו שמחת תוירו דווקא ביום שמיני עצרת, כי 40 יום מראש חודש אלול עד יום הכיפורים זה 40, עוד 7 שסוכס בשמיני עצרת נותן לך 48, ב-48 שמחת תוירו, כי התורה נקנית ב-48 קניינים, היא רוצה לפני אבינו שבשמיים, שכל כולנו נזכה בעזרת השם, שיהיה לנו חלק בתוירו, שיהיה לנו אהבה סתוירו, ושכולנו נזכה לנחת דקדושו מכל יוצא חלוצינו, שכולם יהיה להם טעם בתוירו, שיבינו את התוירו, ושימתיקו סתוירו, ונזכה כולנו, תודה מגיד גבן שיעור פעלי, ונזכה בעזרת השם, בעיני בשר לראות, בשוב השם צ...